טוב, מוריי ורבותיי, שלום לכם, שלום וברכה, ערב טוב לכולם. אנחנו בגמרא בדף נ"ט עמוד א'. אנחנו עסקנו אתמול בהרחבה בסוגיה שנוגעת לענייני טומאת כלים, וסיימנו במחלוקת כאן בדף נ"ט עמוד א' למעלה, במחלוקת שבין רבי חנינה לבין רבי יוחנן, מה אפשר לעשות עם פעמון שנשבר, כאשר הענבל הפנימי ניטל מתוך הפעמון, לכאורה מדובר על שברי כלים, והפעמון חדל מלהיות כלי, ואף על פי כן, היות שבברייתא היה מפורש שגם אחרי שניטלו ילבניהן עדיין יש בהם טומאה מסוימת, אזי הציע הגמרא את האוקימתא שהם עדיין ראויים לשימוש. לאיזה שימוש הם ראויים? בדבר הזה נחלקו רבי חנינה ורבי יוחנן. רבי חנינה אמר, הפעמון יכול להמשיך להיות פעמון, יכול להמשיך ולצלצל אם מקישים בו על גבי חרס, ועוד שרבי יוחנן אמר, נכון שהפעמון כבר לא מצלצל ולא מרשרש ולא מדבר, כמו שקרא לזה הגמרא אתמול, אבל הוא עדיין ראוי לשמש כלי, הוא יכול לשמש ככוס, הועיל וראוי לגמע בו מים לתינוק. כפי שכבר הערתי אתמול, וזו הנקודה שאנחנו פותחים בה הערב, במה נחלקו רבי חנינה ורבי יוחנן? רבי חנינה סבור שהפעמון עדיין יקבל טומאה, רק אם הוא יהיה פעמון, רק אם הוא אכן מצלצל. בעוד שלדעת רבי יוחנן, לא מספיק ש... סליחה, ובעוד שדעת רבי יוחנן, אין צורך שהוא עדיין יהיה פעמון, אין צורך שהוא יצלצל, די בכך שהוא עדיין כלי שאפשר להשתמש בו לתשמיש כלשהו, הועיל וראוי לגמע בו מים לתינוק. אז בזה נחלקו רבי חנינה ורבי יוחנן, ועל כך הגמרא מקשה עכשיו בנקודה שבה עצרנו אתמול. שואלת הגמרא נ"ט עמוד א' למעלה, ורבי יוחנן לא בא עם אין מלאכה ראשונה, האמנם רבי יוחנן איננו דורש שהפעמון יוסיף וישמש כפעמון, יוסיף ויצלצל, והוא מסתפק בזה שראוי לגבי המומיים לתינוק, והתניה, והרי מברייתא, בעניין שונה, עד כמה הוא שונה, תכף אני אזכיר, כי זו מחלוקת רש"י ותוספות, אבל מהברייתא לכאורה מוכח שדעת רבי יוחנן הפוכה, או מהפרשנות של רבי יוחנן לברייתא, מוכח שדעתו היא הפוכה. שכן כך נאמר בברייתא, והתניה, וכל כלי אשר ישב עליו הזב, יטמא. כך למדנו בפסוק. אומרת הברייתא, יכול כפה שאה וישב עליה. כפה תרכה וישב עליה יתמה, שאה ותרכה ופשוט כלי מדידה גדולים, ארגז גדול. אם כן, כידוע, גם היום אפשר לעשות את זה, להפוך ארגז ולהתיישב עליו. ובכן, זב שישב על ארגז. האם הארגז הזה נטמע בתומעת מושב הזב? יכול כפה שאה וישב עליה, כפה תרכה וישב עליה יתמה. תלמוד לומר, כל כלי אשר ישב עליו הזב, מי שמיוחד לישיבה. יצא זה, כלומר, הארגז שעליו הזב מתיישב, יצא זה שאומרים לו, עמוד ונעשה מלאכתנו. כלומר, הארגז הזה הוא לא מושב, הוא לא כלי, הוא לא כיסא במהותו, ולכן גם אם הזב יתיישב עליו ממש, לא תהיה בו הטומאה החמורה של מושב. כמובן, יש כאן מגע של הזב בכלי, אבל טומאת מושב, שהיא טומאה חמורה יותר, לא יהיה באותו ארגז שעליו הזב יתיישב, שכן אומרים לו, עמוד ונעשה מלאכתנו, אתה לא יכול לשבת כאן, הארגז הזה נצרח לכל מיני תשמישים, הוא לא מיועד לכיסא, הוא לא מיועד לישיבה. וכאן, צאנו מחלוקת המוראים בהסבר דברי הברייתא. רבי אלעזר אומר, וזה רבי אלעזר האמורה, במדרסות, כלומר, בתומה שעליה אנחנו מדברים כאן, תומת הזב, שהיא תומת מדרס החמורה, במדרסות אומרים, עמוד ונעשה מלאכתנו. כלומר, כאשר מדובר על תומת מדרס, שהיא תומעה, ואני אומר את זה ממש בקצרה, היא תומעה שהרעיון שלה זה להגדיר את המקום, כמושב הזב או כמושב המצורה, אז במדרסות אומרים עמוד ונעשה מלאכתנו, ארגז שבמהותו איננו כלי, איננו כיסא שיושבים עליו, לא יכול לקבל טומאת מושב, אבל אין אומרים בתממת עמוד ונעשה מלאכתנו. כלומר, אילו היה אותו דבר במת, אילו תממת מתיישב על ארגז, ברור שהוא מטמא את הארגז. זה לא שייך שאומרים לו רגע, אבל מה פתאום, הארגז הזה לא מיועד לישיבה. עמוד ונעשה מלאכתנו. כי טומאת מת היא טומאה שנובעת מן המגע. היא לא טומאה שנובעת מעצם פעולת הישיבה, מעצם העובדה שהוא ישב על הכיסא, כך מסביר רבי אלעזר. כלומר, במילים אחרות, כל הדין הזה של עמוד ונעשה מלאכתנו, הוא דין שנכון, הוא דין שרלוונטי לגבי טומאת מדרס, הוא לא רלוונטי כאשר אנחנו עוסקים בטומאת מת, כך דעתו של רבי אלעזר. לעומת זאת, רבי יוחנן אמר, אף אומר בטומאת מת, עמוד ונעשה מלאכתנו. כלומר, לדעת רבי יוחנן, העיקרון הזה של עמוד ונעשה מלאכתנו, רלוונטי לא רק בתומעת הזב, אלא אפילו בתומעת מת. ואם כן, מכאן רוצה הגמרא להוכיח נגד דברי רבי יוחנן שהבאנו מקודם. מקודם רבי יוחנן לא דרש שיעשה מעין מלאכתו הראשונה, ואילו כאן,
רבי יוחנן כן דורש שיעשה מעין מלאכתו. ובדרך כלל הפירוש הפשוט, החלק בסוגיה, בדרך כלל פירושו של רשי, אבל דווקא כאן בסוגיה, יש לנו דוגמה שרשי הוא זה שמעריך, והתוספות מקצרים יותר ונוקטים פירוש יותר פשוט. אני אתחיל דווקא מפירושו של רשי. מה קשה לרשי? מה שקשה לרשי זה מה העניין שמיטה אצל הר סיני. כלומר, מה הקשר בין המחלוקת של רבי אלעזר ורבי יוחנן לעניין עמוד ונעשה מלאכתנו בטומאת מת, לבין הסוגיה שלנו? הרי במה עוסקת הסוגיה שלנו? הסוגיה שלנו עוסקת בכלי שנשבר. השאלה, מה קורה עם הרמקול? השאלה, הסוגיה שלנו עוסקת בכלי שנשבר, ובכלי שנשבר, אז צריך לבחון האם באמת פקעה ממנו טומאתו או פקעה ממנו שם כלי. כאן, כאשר מדובר על כלי שמיועד שהשאלה אם הארגז הזה מיועד לישיבה או איננו מיועד לישיבה, הדבר הזה הוא לא קשור לכלים שנשברו. אז מה העניין המחלוקת הזאת של רבי יוחנן ורבי אלעזר על עמוד ונעשה מלאכתנו לעניין הסוגיה שלנו? זה מה שקשה לרשי. ולכן רשי מפרש, שחייבים להניח שגם כאן בברייתא מדובר על כלי שנשבר, והפירוש של הביטוי עמוד ונעשה מלאכתנו, הכוונה עמוד ונעשה מלאכתנו הראשונה. כלומר, מדובר פה על מין ארגז כזה שנשבר, והשאלה עכשיו, האם הוא ראוי למלאכתו הראשונה או לא ראוי למלאכתו הראשונה. ואם ככה, החידוש של רבי יוחנן הוא שאומרים לו עמוד ונעשה מלאכתנו, הכוונה עמוד ונעשה מלאכתנו הראשונה. שוב, יש כאן ארגז שהיה מיועד להיות ארגז, והוא נשבר, והשאלה אם עכשיו כשהוא נשבר, פקעה ממנו טומאתו, ורבי יוחנן אמר, פקעה ממנו טומאתו רק אם הוא עדיין קשיר למלאכתו הראשונה. ואם ככה, אכן דברי רבי יוחנן בעניין עמוד ונעשה מלאכתנו, סותרים את דבריו של רבי יוחנן לאל, שהפעמון יכול לשמש גם ככוס, ולא חייב לשמש כפעמון. כך פירושו של רשי, אז תראו, רשי כאן מעריך, לא קראנו את הדברים בפנים, אבל זהו הפירוש של רשי. באופן הזה, רשי הצליח למצוא בכל זאת איזשהו קשר בין המחלוקות. תוספות מאירים שהם מבינים מה שקשה לרשי, הם מבינים שרשי ניסה לחפש מה הקשר בין הדיון הקודם לגבי פעמון לבין הדיון הזה. מצד שני, פשט הברייתא של עמוד ונעשה מלאכתנו ומחלוקת רבי יוחנן ורבי אלעזר לגביה, לכאורה זה לא קשור לכלי שנשבר. מדובר על כלי רגיל. ובאמת, התוספות מסבירים שאף על פי שהמחלוקות אינן זהות, אפשר להביא הוכחה מזו לזו. כלומר, רבי אלעזר, כמו שהסברנו אותו מקודם, מסביר שהדין של מושב הזב הוא דין מיוחד לתומות היוצאות מן הגוף, דהיינו לתומת מדרס. אבל בתומת מת, שלא צריך להכיל על הכלי הזה שם כיסא, להכיל על הכלי הזה שם מושב, ולכן הוא מקבל תומה. לעומת זאת, רבי אלעזר... לא שומעים. יש בעיות עם הרמקול. לא שומעים אותך, יש לנסס את הרמקול. לנסות לסדר את הרמקול? לא יודע, אצליח. שומעים אותך מקוטע. יש פשוט לאג באינטרנט. לא, לא, האינטרנט חלק, הרב. תנסה לחבר לי, אני אחזיר חזרה את הרמקול. אני חושב שזה בעיה של האינטרנט, כי המחשב מדי פעם נותן לי מין אינפוטים כאלה שהחיבור לא יציב. האמת שזה קרה גם אתמול, ואני מבין שביוטיוב זה קרה פחות, אז יכול להיות שאנחנו נחזור לפלטפורמה של היוטיוב, אבל על זה נדבר אחר כך. בואו נחזור לסוגיה שלנו. אנחנו היינו בעיצומה של, דברי התוספות. והתוספות אומרים שבאמת צריך לבנות את הברייתא כפשוטה, מדובר פה על כלי, לא על כלי שנשבר, אלא על כלי רגיל, והחידוש של רבי יוחנן הוא שגם בתומאת מת, לא רק לעניין תומאת מדרס, הזב, אלא גם לעניין תומאת מת, כלי מקבל תומעה רק כשהוא משמש למלאכה המיועדת לו. רבי יוחנן פה מחדש חידוש הרבה יותר גדול, וזה שאין החינמי, כלי שמיועד להיות ארגז, והפכו אותו להיות מושב, אז הוא באמת לא כלי המבצע את מלאכתו. וכלי שאיננו מבצע את מלאכתו, לא יכול לקבל תומעה, אפילו לא תומעת מעט. כך לומד רבי יוחנן. אומרים תוספות, אם ככה, אז הוא באמת סותר את דבריו הקודמים, כי מקודם אתה רואה שגם פעמון יכול להפוך להיות כוס, ולדעת רבי יוחנן זה מספיק, ואילו כאן רבי יוחנן מאוד מאוד מעלה את הרף, רבי יוחנן מאוד מחמיר את הדרישה, ורבי יוחנן באמת סבור שארגז שהפכו אותו להיות כיסא, אכן לא יכול לקבל תומה. אז זה בקצרה פירושיהם של רשי ושל התוספות, לפי כל אחת מהשיטות יוצא שרבי יוחנן סתר את דבריו הקודמים. והגמרא לא מוצאת פתרון לסתירה הזאת,
אלא אומרת, איפוך כמייתא. כלומר, צריך להפוך את אותה מחלוקת שראינו אתמול, רבי יוסי ברבי חנינה הוא זה שאמר לגמע בו מים, ואילו רבי יוחנן לשיטתו אומר שצריך שהפעמון הזה עדיין יהיה ראוי לרשרש, כאשר מקישים אותו על החרס. שואלת הגמרא, כמו שתמיד שואלים מצבים כאלה, ומי חזי דאפך כמייתא, איפוך בתראיתא. כלומר, למה להפוך את דברי רבי יוחנן שראינו אתמול? תהפוך את רבי יוחנן שראינו עכשיו. עונה הגמרא, השמעין עלי לרבי יוחנן, בצורה מפורשת, דבאי מעין מלאכה ראשונה, שהוא אכן מחמיר ומבין שהטומאה קיימת רק כאשר הכלי עושה את מלאכתו הראשונה, דתנן, ועכשיו אנחנו מביאים מקור שלישי, דוגמה שלישית, סנדל של בהמה של מתכת טמא. וכפי שכבר הזכרנו כמה פעמים, כלים של בהמה אינם מקבלים טומאה. כלי שמיועד רק לבהמה הוא לא כלי שמקבל טומאה, ובכל זאת נאמר כאן במשנה שסנדל של בהמה, אם החליטו שהבהמה זקוקה לסנדל, דהיינו למשהו שילבישו לה על הרגל, הוא מקבל טומאה. והשאלה המתבקשת היא למי חזה? מה אפשר לעשות עם הסנדל הזה? הרי אם הוא היה רק סנדל של בהמה, ודאי שהוא לא מקבל טומאה. למי חזה? שלושה פירושים. אמר רב, פירוש ראשון, ראוי לשתות בו מים במלחמה, כלומר סוף סוף זה כלי קיבול ממתכת. ואם הלוחם שמפעיל את הבהמה יהיה מאוד מאוד צמא, הוא יכול לשתות בו מים. פירוש שני, רבי חנינה אמר, ראוי לסוך בו שמן במלחמה. כלומר הוא לא מתאים לשתיית מים, אבל בכל זאת אפשר להשתמש בו ככלי קיבול לשמן. אבל לענייננו, רבי יוחנן אמר, בשעה שבורח מן הקרב, מניחו ברגליו ורץ על הקוצים ועל הברכניים. כלומר, באמת הסנדל הזה מיועד לבהמה, אבל בדלת ברירה, אם לא תהיה ללוחם ברירה, אז הוא יוריד את הסנדל מן הבהמה, ילביש את זה על הרגל שלו, וככה לא עלינו ימלט מן המערכה, ימלט מן הקרב. מה למדנו מהאוקימתא הזאת של רבי יוחנן? למה רבי יוחנן לא מקבל את האוקימתא של רב ושל רבי חנינא? כי רבי יוחנן סבור, אם אתה רוצה שסנדל יקבל טומאה, אז הוא חייב להיות סנדל. חייבים להשתמש בו כדי להניח אותו על הרגל. אז אם הוא היה סנדל רק של בהמה, הוא לא מקבל טומאה. אבל אם הוא סנדל שמשמש גם את האדם, אזי אינה חינמי, הוא אכן מקבל טומאה, וזה החידוש של רבי יוחנן, ואם כן מכאן מפורש, שרבי יוחנן אכן סבור שצריך לעשות מעין מלאכתו, מעין הייעוד שלו. רב ורבי חנינה אינם מקבלים את האוקימתא הזאת. מסיימת הגמרא ואומרת, מהי בין רב לרבי חנינה? כלומר, מה זה משנה אם לשתות במים? שמחה אותם, רב. עוד פעם, אה? לא שומעים, לא שומעים. נחזור למשפט האחרון. רב ורבי חנינה לא מקבלים את האוקימתא של רבי יוחנן. רב ורבי חנינה אכן סבורים שדי בכך שהכלי הזה, הסנדל הזה, יהיה ראוי לתשמיש כלשהו, כדי שהוא יקבל טומאה. שואלת הגמרא, מהי בין רב לרבי חנינה? מה הם בינם לבין עצמם נחלקו? איכבנה יהוא דמאיס. כלומר, אם מדובר על כלי שהפך כתוצאה מן השימוש של הבהמה, הפך להיות מאוד מלוכלך, מתונף. אז לפי רב הוא לא יקבל טומאה, כי אי אפשר לשתות בו מים. לפי רבי חנינה, בכל זאת יקבל טומאה, כי עדיין אפשר להשתמש בו לשמן. בין רבי יוחנן לרבי חנינה, מירים כאן הראשונים, בין רבי יוחנן לרבי חנינה וגם כמובן לרב, איכבנה יהוא דיקיר. כלומר, שהוא מאוד מאוד כבד. ואז אדם לא יכול לנעול סנדל כל כך כבד, ושוב, יוחנן לשיטתו סבור, שאם מדובר על משהו שהאדם אינו מסוגל ללבוש, כלומר שהוא לא יכול לשמש כסנדל, אזי הוא לא יכול לקבל טומאה, כי הוא לא עושה מעין מלח. עד כאן בעניין הזה של דיני טומאה וטהרה בכלים, וזה מכוח הסוגיה שראינו אתמול, ואנחנו חוזרים אל העניינים שלנו, ואל ענייני תכשיטים שונים שמותר או אסור לצאת בהם בשבת. אמרה המשנה, שאסור לאישה לצאת לרשות הרבים בשבת, בעיר של זהב, ולא בעיר של זהב. אומרת הגמרא, מהי עיר של זהב? רב בר בר חנה אמר רבי יוחנן, ירושלים דדהב. כלומר, קישוט שבא להזכיר את ירושלים, עשוי מזהב, כדעבד לי רבי עקיבא לדביתי. וכפי שעשה רבי עקיבא לאשתו, וכל המפרשים שולחים אותנו כאן, לסוגיה מאוד מאוד מפורסמת במסכת נדרים, בשינוי לשון מסוים בגמרא במסכת כתובות, כאשר רבי עקיבא רצה להקדיש את חייו ללימוד תורה, והיה חי עם אשתו בעוני גדול בתוך המתבן, והבטיח לה שאם הוא ילך וילמד תורה ויום אחד הוא יתעשר, יעשה לה תכשיט בצורת ירושלים דדהבה. אז יש כאן משהו ללא ספק מאוד מאוד רומנטי בגמרא. בגמרא בנדרים למדנו את ההבטחה, רבי עקיבא הבטיח לה שיום אחד אני אכין לך תכשיט שכזה, והנה כאן הגמרא מספרת שהוא אכן קיים את הבטחתו, ו... כאשר הוא התעשר, וכאשר נהיה רב גדול. רב עוד פעם. לא למשפט האחרון. לא הבנתי, אדם, נראה לי לא נוכל להמשיך ככה. מחר אנחנו חוזרים חזר ליוטיוב. אנחנו לא ממשיכים. היום אין מה לעשות כבר, אנחנו באמצע, אבל מחר אנחנו חוזרים חזר ליוטיוב. בסדר גמור. אז אמרתי שיש כאן משהו מאוד רומנטי ויפה בגמרא,
והוא שהגמרא בנדרים מספרת על ההבטחה של רבי עקיבא לאשתו, ואילו הגמרא שלנו מספרת שהוא אכן מימש וקיים את אותה הבטחה, בצורה עד כדי כך קיצונית, שבירושלמי כאן לפנינו, ובפירוש רב ניסים גאון כאן על הדף, הוא מצטט את הירושלמי הזה, שעד כדי כך שנשות תנאים אחרות ממש נתקנאו באשתו של רבי עקיבא. הם שאלו, מה, למה רבי עקיבא הכין לאשתו כזה תכשיט? כך מסופר שאשתו של רבן גמליאל שאלה אותו, למה אתה לא מכין לי, למה אתה לא קנית לי כזה תכשיט יפה של ירושלים של זהב? והוא השיב לה, אם את היית עושה בשבילי, מה שאשתו של רבי עקיבא עשתה בשבילו, היית זוכה גם את לאותו תכשיט, וזה אותה אמירה אלמותית של רבי עקיבא, שלי ושלכם, שלהם. כלומר, בעצם הירושלים דדאווה הזה מבטא את אותו קשר מיוחד במינו שהיה בין רבי עקיבא לבין אשתו. המשיכה הברייתא בהקשר הזה, תנו רבנן, לא תצא אישה בעיר של זהב, ואם יצתה, חייבת חטאת, דברי רבי מאיר. החכמים אומרים, לא תצא, ואם יצתה, פטורה. רבי אליעזר אומר, יוצא אישה בעיר של זהב לכתחילה. וכאן הברייתא הזאת קצת מפתיעה, בעיקר הדעה הראשונה, דעת רבי מאיר. אומרת הגמרא במאי קמפליגי, רבי מאיר סבר, מסוי הוא. כלומר, לדעת רבי מאיר, באמת, עיר של זהב זה אפילו לא תכשיט. זה מסוי. כלומר, אישה שהולכת עם עיר של זהב לא הולכת עם העיר של זהב הזאת כדי להתקשט. אישה שהולכת עם עיר של זהב עושה את זה כהצהרה. היא סוחבת יחד איתה משהו שאומר, אני אשת ירושלים. אבל זה לא תכשיט. זה ממש אביזר. זה חפץ שאמורים להשתמש בו. ולכן, לדעת רבי מאיר, לא זו בלבד שזה אסור, אלא אם היא עשתה חייבת חטאת, כי זה בכלל לא בגד, זה בכלל לא תכשיט. רבנן סברי, לא, תכשיט, הוא ודאי שזה תכשיט. אלא למה בכל זאת אסור? אז זו הגזרה שמלווה אותנו לכל ערך הפרק, ורבנן סברי תכשיטו, דיל משלפה ומחב ילי ואת ילי עטויה. כלומר, שמה היא תבוא להראות, להוריד את זה ברשות הרבים, להתנאות ולהתגנדר בפני חברותיה, ועלולה לבוא לידי העברת 400 ברשות הרבים. רבי אליעזר, הדעה השלישית סבר, מן דרכה למיפק בעיר של זהב, אישה חשובה. כלומר, כמו שראינו, שנתקנאו באשתו של רבי עקיבא, שהיה לה כזה תכשיט, אז רק אישה מאוד מאוד עשירה וחשובה יוצאת בעיר של זהב, ואישה חשובה לא משלפה ומחביה. כלומר, תכשיט, שהוא תכשיט סופר יוקרתי, שרק לנשים העשירות ביותר יש תכשיטים כאלה, הגזרה אינו נוהגת. הגזרה הרגילה זה אישה שיש לה איזשהו תכשיט קטן, שמא היא תוציא אותו ברשות הרבים ותבוא להראות לחברותיה. כאשר מדובר על איזשהו אשת המעמד הכי הכי גבוה, שיש לה את התכשיטים הכי יקרים, במצב כזה אין חשש שהיא משלפה ומחוויה, אז זו אם כן המחלוקת בין התנאים לגבי אותו עיר של זהב. טוב, כמובן הביטוי ירושלים של זהב הפך להיות ממש המנון שני למדינת ישראל כידוע, ונעמי שמר כאשר היא סיפרה על ירושלים של זהב שהיא חיברה, אמרה בפירוש שכאשר חיברה את אותו שיר שבועות ספורים לפני מלחמת ששת הימים, אז היא באמת עלו בראשה דברי הגמרא על ירושלים של זהב, האגדה התלמודית על רבי עקיבא שהבטיח לרעייתו עיר של זהב, כך היא מספרת נעמי שמר, ומעניין שהתוספות כאן מציינים שאחרי החורבן גזרו שאישה לא תצא בעיר של זהב, כלומר, עיר של זהב נתפס כמשהו שהולכות איתו הנשים, כמו שהסברנו מקודם ברבי מאיר, כאשר ירושלים עומדת על תילה, כאשר ירושלים של זהב עומדת במקומה, אז נשים יוצאות בעיר של זהב, ואחרי החורבן תקנו שלא תצא בעיר של זהב. דווקא אצל נעמי שמר, הביטוי ירושלים של זהב הפך להיות ביטוי של געגועים, ביטוי של כיסופים לחזרתנו לירושלים בירתנו. אז ברור שהמושג הזה, ירושלים דדאווה ועיר של זהב, קשה שלא להתייחס גם להיבטים הללו שגלומים בתוכו. ועוד מעניין תכשיטים יוקרתיים, כלילה. כלילה זה סוג של עטרה שאישה הולכת על המצח, כמו הציץ של הכהן הגדול, רב עשר, לצאת איתו לשרות הרבים, ושמואל שר, מסבירה הגמרא. דאניסחה, כלומר כלילה שעשויה מזהב או מכסף, ממתכות יוקרתיות ביותר, כולי אלמה לא פליגי דאסור, שמה תבוא להוריד ולהראות לחברותיה. כי פליגי דארוקטה, דארוקטה הכוונה שבעצם מזושהי אתרה על המצח שרובה בד, כלומר תכשיט זול יותר, פשוט יותר. מר סבר, כלומר רב שאוסר סבור שאניסחה עיקר, כלומר סוף סוף גם בתכשיט בד הזה יש גם אבנים טובות, ולכן יש חשש שהיא תבוא להוריד ולהרוג. הרב, שוב פעם. נדב, זה קצת מקשה עליי, כשאתה אומר שוב פעם, אני לא יודע מה זה אומר שוב פעם. המשפט האחרון שאמרת, אנחנו לא שומעים מה אמרת. אז אני חוזר ואומר שוב.
רב סבור, הניסחא עיקר, רב סבור שבקישוט הזה הכסף, הזהב, המתכות היוקרתיות הם העיקר, ולכן זה נחשב תכשיט יוקרתי, ולכן אסור לצאת. ומר סבר, ארוק את העיקר, כלומר העיקר בתכשיט הזה, הוא הבד, וזו דעתו של שמואל, ולכן שיות שמדובר בסופו של דבר על תכשיט בד, תכשיט בד זה לא דבר עד כדי כך יוקרתי, ולכן אישה אינה יכולה, ולכן מותר לאישה לצאת בתכשיט הזה לרשות הרבים, אין כאן חשש שמא היא תבוא להסיר אותו ממצחה. גרסה אחרת, רב אשי מתנה לכולה, רב אשי את אותה הלכה, את אותה מחלוקת שנה, אבל בצורה מקלה יותר. דהיינו שדארוקת, כאשר הכלילה עשויה רובה מבד, דכולי אלמה לא פליגת דשארי, גם רב מודה שזה מותר, כי פליגת דהניסחה, אותו כלילה שעשויה ממתכת, שיש בה כסף וזהב, ואז רב מחמיר, מר סבר, דיל משל פור מחוויה ואת אלי אתויי, קיים חשש שמה יתוליך אותו ברשות הרבים, ומר סבר, שמואל סבר, עוד פעם כמו הסברה שראינו מקודם, מן דרכה למיפק בכלילה אישה חשובה, רק נשים מאוד מאוד עשירות יוצאות עם כלים כאלה, ואישה חשובה לא שלפור מחוויה, אישה מאוד מאוד עשירה, אין חשש שהיא תסיר את התכשיטים מעליה, כאשר היא נמצאת ברשות הרבים. טוב, אני מודה שגם אני מתקשה להמשיך מתוך הנחה שאתם לא שומעים אותי, ולכן מה שנעשה עכשיו זה כך. מה שיש כאן בגמרא זה עוד שני קטעים, אני אומר אותם עכשיו בלשוני בעל פה. האחד, הגמרא מביאה עדות מהחכם לוי, ולוי זו דמות מיוחדת, רציתי קצת להרחיב את הדברים, אבל לא נוכל עכשיו, אז אולי בהזדמנות, אולי נשלח קצת בכתובים, והגמרא מספר את הלוי שהעיד שאכן כלי לשרי, ובאמת מכוח הפסק הזה נהגו רבים כדעת לוי להקל בכלילה, והקטע הבא בגמרא שמתחיל קמרה שרי וכולי, הגמרא כאן מדברת על עניין החגורות, שאדם עונד על מותניו, באופן עקרוני חגורה היא חלק מן הלבוש, ולכן ברור שמותר לצאת לרשות הרבים כאשר אדם לבוש בחגורה. יש כאן חידוש גדול, וזה מה קורה אם אדם רוצה לקשור חגורה מעל חגורה. הגמרא אומרת את זה כקשיא, תרי המיאני כאמרת, כלומר, בתמיה, וכי יעלה על דעתך שתי חגורות, אבל לא נאמר בגמרא האם שתי חגורות מותר או אסור. ורשי כאן מביא שני פירושים הפוכים, לפי פירוש אחד מותר חגורה על גבי חגורה, וכך פסק השולחן ערוך, לפי הפירוש השני ודאי שחגורה על גבי חגורה אסורה, נפקמינה למה שנהגו בהרבה מקומות שאין בהם עירוב, לקשור את המפתח על גבי החגורה, כדי שאפשר יהיה להוציא אותו באופן הזה, אבל זה תלוי באותה מחלוקת, כפי שמובא בשולחן ערוך. אז אנחנו נסתפק בעניין הזה, אולי עוד מילה אחת לגבי נזמי האף, שמופיעים כאן לפני הנקודותיים, בסוף נמתת עמוד ב', מפורש בגמרא שאסור לאישה לצאת עם נזם באף, רשי ותוספות אומרים שנזמי האוזניים, מה שאנחנו קוראים עגילים, הם מותרים, כי אותם האישה לא תסיר ברשות הרבים, ולכן הגמרא כאן מדגישה נזמי האף, אף על פי כן הרימה פוסק שמחמירים גם בעגילים, כי עגילים של היום שהם בעצם, לא רק של היום, כבר של הרימה, הם תכשיט הרבה יותר אולטימטיבי, הרבה יותר נשים משתמשות בו, ולכן יש מקום להחמיר בעגילים, מחשש דילמה משלפה ומחווי. אנחנו מחר, מזאת השם, נמשיך בפלטפורמה של היוטיוב, ונתחיל כאן מהגמרא בדף נ"ט עמוד ב' בסוגיית טבעת שיש עליה או אין עליה חותם, כל אלה ועוד, בעזרת השם, מחר ב-8:30, ערב טוב ולהתראות לכולם.